נשמעת את ההרצאה ה-13 במסגרת הקורס שיחות על מדע. ההרצאה תעסוק בנושא הבנה והסברה. מרצים הפרופסור ישעיהו לייבוביץ' והפרופסור יוסף אגסי. לפני קצת יותר 200 שנה הציג קאנט במרכז דיונו ביקורת התבונה התורה ארבע אנטינומיות. זאת אומרת, חשיבה על נושא מסוים ניתן לכאורה מבחינה לוגית להוכיח דבר והופכו. וזה איננו מתקבל לשכל אנושי. והוא חיפש פתרונות לדברים האלה, וחשב שהוא מצא פתרונות לידי הבחנה בין המציאות של עצמה ובין התופעות, בין הנומנלי והפנומנלי, יוצא בזה. המדע הקלאסי, שם המדע הקלאסי, אולי אנחנו יכולים להגדיר את המדע מן המחצית השנייה של המאה ה-17, עד לסוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20. המדע הזה, אומרנו מדע, אנחנו עושים הכללה גדולה מאוד מאוד, כי אין הדברים האלה נכונים לגבי כל איש מדע, אבל אם נעיז לעשות הכללה, כן, במה שהמדע הזה חשב שהוא פטור מהבעיות הפילוסופיות. ולא זו בלבד שהיו כאלה שאפילו אמרו שתנאי חשיבה מדעית הוא להשתחרר מבעיות... מחשיבה מטאפיזית. והנה, כל מי שעוסק היום בפילוסופיה של המדע נתקל תופעה אשר באמת לא פיללנו, אנחנו, זאת אומרת, אנשי המדע, עד סמוך לדרינו, והוא שבמחקר המדעי עצמו, מחקר אקספרימנטלי, יחד עם המסקנות הנראות לנו כמתחייבות מן הממצאים הניסויים, שבהם עצמם ניתקל באנטינומיות. הדבר הזה קיים היום הן בתחום הפיזיקה והן בתחום הביולוגיה. בתחום הפיזיקה הוא קיים משעה שקמה מכניקת הקוונטים, לפני קצת יותר מ-60 שנה. משום ששם אנחנו נתקלים בממצאים. ממצאים. זאת אומרת, דברים שאנחנו מכירים אותם מפני שאין אנחנו יכולים שלא להכיר אותם. אנחנו מוצאים אותם והם אינם מתקבלים על דעתם. כן, שדבר כזה הוא אפשרי, שיתכן דבר כזה, על זה לא פיללנו. אף על פי שאני צריך להצביע על הוגה דעות אחד, אני צריך לציין שאני משתמש בו הרבה מאוד בסמינרים על פילוסופיה של המדע, זה וילהלם דילטאי, אשר מת לפני בערך 70 שנה או 70 או 80 שנה. היה מורו של מרטין בובר. כן, הוא כתב דוקטורט אצל טילטל. אשר עשה את ההבחנה הגדולה בין מה שבלשונו נקרא ארקלם ופרשטיין. בתרגום אנגלי, ומעניין הדבר שכתביו של דילטה לפני שנים אחדות יצאו בתרגום אנגלי חדש.
זאת אומרת שהוא לא הביא את אקטואליתו גם היום. או, הוא מאוד פופולרי. בגלל נקודה זו שאתה מעלה. כן, בניסוח האנגלי זה הבחנה בין explaining ו-understanding. ואני, כשאני בסמינר עוסק בדברים האלה, מנסה לתרגים את זה בהסברה והבנה. אמת. אינני יודע אם התרגום הזה הוא מוצלח, אבל לא מצאתי טוב ממנו. הוא ודאי תואם. ובכן, דילטה אמר לפני 80 שנה בערך, שההבדל בין מה שהוא קרא מדעי הטבע ומדעי הרוח, כן? שמקביל להבחנה האנגלית בין Science and Humanities, הוא בזה שבמדעי הטבע ההסברה כוללת בקרבה הבנה. ואילו מדעי הרוח, אני יכול להסביר את הדברים, ועדיין אין הם מובנים לי. אגב, בעיקר המונח מדעי הרוח מוסד על ידי דלתאי. על ידי דלתאי. הוא לא המציא אותו, אבל הוא מיסד כן, אותו. והוא בעיקר עומד על ההיסטוריה, כן? שאני יכול לגלות את הסיבות לאירוע היסטורי מסוים, ועדיין אינני מבין מדוע הסיבות האלה הן היו סיבות לדבר הזה. לזה נדרשת כזה אמפתיה, כן? אני צריך להבין את זה מתוכי. ואילו במדעי הטבע, אין אני צריך להבין משהו מתוכי. אם אני מסביר את התופעות, הכרתי אותה. והנה, כי בפיזיקה, קיימת התופעה, וקיימת העובדה, כן? שאנחנו קובעים עובדות, ומנסחים אותם ניסוח מתמטי, ואין אנחנו מבינים אותם. במידה שהדבר הזה ניתן להצגה בצורה שתהיה מובנת לאדם שאיננו בעל מקצוע, כן? נאמר, אני אנסה להגיד את זה ככה, כן, אנחנו מכירים עובדות אשר תחילה הם קוצגו בצורת ניסוי רעיוני על ידי איינשטיין ושניים מעזריו. ניסוי מחשבתי, אם מותר? כן, ניסוי מחשבתי, כן. ניסוי מחשבתי שהוצג בשנות ה-30. על ידי איינשטיין עם שניים מעוזריו, פודולסק ורוזן, ורוזן זה עדיין חי בקרבנו. ויושב בחיפה, בטכניון. בחיפה, זה ים היום. אשר התחיגו לפנינו סיטואציה שלא חשבו שניתן להגשים אותה במעבדה, אבל אילו נסינו להגשים את זה במעבדה, אז מכניקת הקוונטים, שקמה 10 שנים לפני זה, בסוף שנות ה-20, הייתה אומרת שהיינו מגלים עובדה אשר לפי הבנתנו כבני אדם החושבים מחשבה רציונלית היא בלתי אפשרית. מהו הדבר הזה? שוב, בניסוח מאוד מאוד פופולרי, שבין שני עצמים, ועכשיו לא אכנס ללבי בעצמים האלה, אשר לפי מיטב הבנתנו בפיזיקה, בכלל אם יש לנו מובן במציאות הפיזית, אין אפשרות של קומוניקציה ביניהם, בכל זאת אנחנו מגלים שקיימת תלות פונקציונלית ביניהם. תרשה לי פה להבהיר קצת. זה נקרא במונח הטכני בעיית הלוקליטי. כן, תרשה לי להרחיב. ראשית בעניין האמפתיה, אם אני אחזור קצת אחורה. ברור שאמפתיה זה דבר ידוע לאנשים בכל מקום ובכל זמן. לאיפה זו תכונה אנושית שיש לנו אמפתיה. דהיינו, בניגוד למה שאמר לראש פוקו שציטטת בפעם שעברה, אדם מן היישוב כואב בכאב זולתו. לכן יש ניחום אבלים, כי המנחם לוקח אחד מ-60 מהאבל.
הוא מקבל על עצמו, שאפשר להעביר כאב, תחושה מאיש לאיש. אתה יכול לומר שאינני בטוח בכך, אבל אני מניח שאתה מניח שאנחנו שותפים לכאב, לצער הזולת. וזאת אמפתיה. לא רק זה, אלא אפילו ספקנים גדולים כמו יום אמרו, אי אפשר להתספק באמפתיה, אני יודע שאני קיים ואני יודע שאתה קיים באופן אמפתי, ולכן הסוליפסיס מבבל את המוח. זה פחות או יותר מה שאמר יום. מה שעשה דילטאי זה ללכת מעבר לזה ולהגיד שהאמפתיה מאפיינת את מדעי הרוח, ועל כן אין מדעי הרוח עומדים בקטגוריות של מדעי הטבע, וזאת טענה שאתה שותף לה ואני לא. כך שזה לא האמפתיה, אלא הטענה שהאמפתיה מוציאה את מדעי הרוח מתחום מדעי הטבע. אני גם לא חולק על כך שהאמפתיה היא ייחודית למדעי הרוח, אלא השאלה היא האם זה מוציא אותה ממסגרת מדעי הטבע, והיא שנויה במחלוקת. הדבר שאני רוצה לעמוד עליו, העובדה שבמסגרת מדעי הטבע עצמם אין אמפתיה. אנחנו מגיעים עכשיו... כן, תרשה לי לאט. לאנטינומיה. כן, תרשה לי. האנטינומיות של קאנט היום לא מקובלות על איש. ברור. יתר על כן, מה שקאנט חשב שהוא הוכיח הוא שיש תחום שכדאי לא להיכנס אליו, תחום המטאפיזיקה, ששם יש אנטינומיות, ששם השכל הולך כשיקור בשדה, לא, לא, זו ציטטה. זאת אומרת, קאנט חשב שאפשר לבודד אנטינומיות ולהמשיך בסדר היום, ואז יש לנו פיזיקה בלי מטאפיזיקה. האידאל של פיזיקה בלי מטאפיזיקה הוא מקאנט ועד ארנסט מאך האידאל המקובל על ידי חלק ניכר של העולם המדעי, שהיום הוא אחרת לפי הסיפור שלך. זה חשוב. היום, דרך אגב, אנחנו יודעים הרבה יותר על אנטינומיות. יש אנטינומיות במתמטיקה, לא במטאפיזיקה, ושם אי אפשר לבודד אותם, צריך לפורר אותם. צריך להתגבר עליהם. אלה הן אנטינומיות בחשיבה. אמת, אמת. ללא ספק, זה משהו אחר. אנחנו מדברים על המדע האקספרימנטלי. המדע האקספרימנטלי. עכשיו, אם נבוא לתורת הקוונטים. תורת הקוונטים מדברת על כמויות משלימות. נגיד מהירות ומקום של חלקיק. והיא מדברת עליהם לא באופן מלא. זאת אומרת, אם מיישמים את תורת הקוונטים לחלקיק אשר מקומו מוגדר היטב, התורה מתעלמת... אני עכשיו לא מתכוון לעיקרון של הייזנברג. לא, אבל תרשה לי. אני מתכוון למשהו מאוחר. לאיינשטיין פודולסקי רוזן, אני אגיע לזה עוד רגע. מה שאמר נילס בור על עקרון הייזנברג הוא שמאחר שתורת הקוונטים איננה נותנת תיאור מלא, ומאחר שאין תיאור שיכול ללכת מעבר לתורת הקוונטים להשלים אותו, הרי שהמציאות אינה מלאה. דהיינו שבמציאות אין לחלקיק גם מקום מדויק וגם מהירות מדויקת. זאת אומרת, אין מובן למונחים מקומו. ככה הוא אמר. מקומו ומהירותו כאחד. אין מובן למונח. כן, לא המונח מקום ולא המונח מהירות, אלא מקום המהירות בעת ובעונה אחת, למונח הזה. נו כן, זה אני מתכוון. ומה שאיינשטיין וחבריו ניסו להראות, זה שיש אפשרות בניסוי לקבוע במדויק מקום ומהירות של חלקיק, ועל ידי כך לא להפריך את תורת הקוונטים, אלא את הבנתו של בור את תורת הקוונטים. כן, כן, כן. ועל כן בא בור ואמר, ניסוי מחשבתי זה אינו ניתן לביצוע. מה שקרה בהיסטוריה הוא דבר מוזר. בל? קודם בום ואחר כך בל, כן. הם הראו א', שהניסוי ניתן לביצוע, ב', שהוא תואם לא את כאן, את איינשטיין, אלא את בור. בור טעה... אי אפשר להגיד את בור, אלא הוא טועים את מכניקת הקוונטים. כן. לכן בור טעה באומרו שאי אפשר לבצע את הניסוי, ואיינשטיין טעה באומרו שהניסוי ייתן תוצאות שלא בהתאם עם תורת הקוונטים. שני הצדדים טעו, והניסוי נופל ביניהם. עכשיו צריך להבין את המשמעות שאני קורא לה אנטינומיה. המשמעות של העובדה שהניסוי הזה הוכיח... והוכיח. על כל פנים, התוצאות של הניסוי הזה תואמות את מכניקת הקוונטים. זה אגב במחלוקת עדיין. יש על זה, יש על כך דיון. אחרי אספקט כמעט זה כבר לא תלוי במחלוקת. או, יש דיון על ניסוי אספקט ומשמעותו, אני לא רוצה להיכנס לספרות היומית. אני חושב בחיים שנות ה-80, לא, לא, לא. זה כמעט מושלם. לא, לא. כי מה היה הבעיה כאן? אני חוזר לניסוח שפה
האנושית המדוברת. כן. בנושאים שלמעשה ניתן לבטא אותם רק בקטגוריות מתמטיות. שבין שני דברים אשר אין ביניהם אפשרות של קומוניקציה, אין אפשרות. שאם אני מניח שיש אפשרות, אז כל הפיזיקה שלנו איננה נכונה, כן? בכל זאת, קיים קשר פונקציונלי. אמת. וזה דבר מפתיע, והביא את ויז'יה ופופר להגיד שיש פה פעולה ממרחק, והביא את קוסטה דה בורגרה להגיד שזה השפעה של העתיד על העבר, עד כדי כך. כן, כן, אני ממש. זה אמר קוסטה דה בורגרה. אם כן, זאת היא באמת אנטינומיה. שהרי אני אינני מוכן לקבל את הדבר הזה שתיתכן השפעת העתיד על העבר. יחד עם זה, אני מגלה עובדות. הגילוי הזה כפוי עליי. עובדות שאינן מתפרשות אלא בדרך זו. אנטינומית. המדובר הוא על אפשרות מדידת מקום ומהירות של חלקיק, ואם יש אינטראקציה בין שני חלקיקים, והם הולכים רחק זה מזה, ואנו מסיקים מהתנהגות האחד על התנהגות הזולת, הרי בכך אנו קובעים את המקום והמהירות של חלקיק שהוא כבר כה רחוק מאיתנו שאין לנו אפשרות לקבוע את זה בכוח. ובכל זאת אנו מסיקים מחלקיק אחד על חלקיק אחר שהתרחק ממנו. זאת שאנחנו מגלים קשר פונקציונלי ביניהם שאיננו קשר סיבתי במובן של סיבה בפיזיקה. לפי ההסבר המקובל של ניסיון אספקט, יש קשר פונקציונלי בין שני חלקיקים אלמנטריים, למרות שאין ביניהם קשר סיבתי. קומוניקציה. מה שאנלוגי קיים היום בביולוגיה. התופעה המרכזית של החיים זו ההתפתחות. עד כדי כך שניתן לומר שהמושג של התפתחות ממש זהה עם המושג שלפנינו דבר חי. מגרגיר זרע מסוים באדמה מתפתח גבעול חיטה. ואם אין גורם מן החוץ המונע את הדבר הזה, אז ממנו בהכרח מתפתח גבעול חיטה, ושום דבר מן החוץ לא יוכל להביא לידי כך שיפתח ממנו גיבור שורה. כן, למה? אמת, אבל דבר מבחוץ יכול לעשות אותו למונסטר או שלא יפתח בכלל. לגמרי, כן, אבל בכל זאת, הוא יכול לשנות תכונות מסוימות. אמת. אבל הוא יגיבור חיטה. כן, למה? נעימות עולם בני אדם שלא חשבו מחשבה מדעית, נתנו את התשובה הפשוטה והאמיתית, משום שגיבור זר הזה בא מן החיטה, לכן זה... הוא חיטה. לכן הוא חיטה. הוא חיטה בין זאת חיטה. זאת אומרת שההתפתחות היא עובדה תורשתית. ניקח מה שקרובה לנו יותר, אבל פי שמשמעותה במציאות הטבעית היא בדיוק המשמעות של הדבר הזה, שיש מיקרוסקופי שנוצר על ידי זה ששלושה... 23 קרומוזומים של האיש הצטרפו ל-23 קרומוזומים של האישה ונוצר איזה יש מיקרוסקופי כן, שמכיל 46 קרומוזומים אז מזה נוצר אדם בתנאים נורמליים זאת אומרת בכל התנאים שאינם מונעים את הדבר הזה או יש גם מונסטר כמו טלידומיד אם האמא לוקחת גלולות טלידומיד ייתכן שיהיה זה מן החוץ, אמרתי אם אין גורם מן החוץ שמונע את הדבר הזה אם הדבר הזה של עצמו רוצה בהכרח ולא יכול לבשר ממנו דבר אחר זאת אומרת מעבר לכל ספקולציות מדעיות קיימת העובדה שאין נטיל בספק ואפשר להרר אותה, שההתפתחות היא תופעה תורשתית. והנה, זכינו כמעט באופן פרללי למה שהיה בפיזיקה ומכניקת הקוונטים, זכינו בביולוגיה להכרת המכניזם של התורשה. וזה גם כן אחד מההישגים הגדולים ביותר
בכלל בחשיבה האנושית. ואני יכול להעיד על עצמי, כמובן נוגע לכל אותם בני אדם שהיו במצב כמוני, שבשעה שאני למדתי ביולוגיה, זה עכשיו בין 65 ל-70 שנה, לא היה אדם בעולם. אני חושב שניתן להגיד את זה בדעות, שחלם על כך שאנחנו בדורנו נזכה להכיר את מכניזם התורשה. אני חושב שניתן לומר בוודאות שעוד בראשית שנות ה-30 לא היה אדם שחלם על כך שאנחנו נכיר את מכניזם התורשה בדורנו. כולם דיברו על גנים, אבל לא ידעו על מה דיברו. בכלל מה זה? כן, מה זה אחרי זה? זה לא ידע בכלל המכניזם. והנה בשנות ה-40 ו-50 אנחנו הכרנו את הדברים האלה. שנות ה-50. והנה מה הכרנו? שהמכניזם של התורשה הוא מכניזם כימי טהור. שכל מה שניתן לגלות בו במחקר האקספרימנטלי, אני מתאים את המילים האלה, לא בספקולציות, כן. ניתן לביטוי בקטגוריות של הכימיה. אבל הקטגוריות של הכימיה אינן כוללות בקרבם שום גורם פורמטיבי. זאת אומרת, יש לנו הסבר מלא כיצד נוצר מה שאנחנו קוראים החומר החי. החומר בכלל אינו חי, כן? חי הוא האורגניזם המורכב מן החומר הזה. אבל אנחנו קוראים לזה החומר החי, ויצירת החומר החי הזה זה עובדה כימית, ואותה אנחנו יכולים באמת להסביר, ומאחר שזה עובדה בעולם מדעי הטבע, ההסבר הזה כולל גם הבנה. אבל זה לא מסביר מדוע עלי העץ הזה יש להם צורה כזאת ועלי עץ אחר יש להם צורה אחרת. עד כדי כך שהבוטנאי שרואה את העלה מיד יאמר לך זה עלה מעץ שייך למין זה וזה של צמחים. גם העץ הזה, וגם העץ הזה, אין בהם אלא מכניזמים כימיים. ובכן, האנטינומיה היא כאן ניתנת לניסוח כזה. מצד אחד, אנחנו יהודים, ודאות גמורה שההתפתחות נעוצה בגורמים תורשתיים. הנבט הזה מתפתח כך וכך, משום שהוא במוצא כזה וכזה. מצד השני, אנחנו יודעים שהמכניזם של התורשה הוא כימי טהור, ואין בו מקום כן לחפש דבר אחר לגמרי. מהותו היא כזאת שהוא כימי, והנה הוא יוצר אורגניזם, כן, שאיננו מושג כימי. הוא איננו, המגנון הזה איננו יכול להסביר אפילו מדוע שערה צומחת לאורך. היא מסבירה יפה מאין באה המלנין שבשערה הזאת, את הסינתזה הכימית של המולקולה השחורה הזאת, אבל לא את העובדה שכאן צומחת שיער. אם זאת היא האנטינומיה הקיימת היום בביולוגיה. ובסיכום של כל הדברים שדיברנו בשבועות האחרונים, אנחנו יודעים שקיימת אנטינומיה הגדולה של הבעיה הפסיכופיזית, כן, שאיננה חידוש במדע הטבע היום, אלא היא עובדה אשר אחד מהפילוסופים בימינו היום, כן, שכח לשמור ברגע זה, ניסח את זה בצורה יפה מאוד, שכל התיאוריות להסברת הפנומן הפסיכופיזי, זאת אומרת שהייצור האנושי הוא ייצור פיזי, ויחד עם זה יש לו פונקציות פסיכיות. כל הניסיונות להסביר את הדבר הזה הם ניסיונות להסביר את מה שאנחנו מבינים שאיננו ניתן להסברה.
האזנתם להרצאתם של הפרופסור ישעיהו ליבוביץ' והפרופסור יוסף אגסי. ערכה והפיקה תרצה יובל, הביאה לשידור הגר מסחרי. זו הייתה ההרצאה האחרונה במסגרת הקורס שיחות על מדע. גלי צהל ואוניברסיטת תל אביב מגישים אוניברסיטה משודרת.